כן, אז שלום לכולם, ערב טוב. אני אשתדל כמה שאני יכול עם העברית שלי לעשות את השיעור הזה בעברית, מכיוון שרוב השיעורים שאנחנו נותנים הם בדרך כלל בצרפתית, וטוב, מבקשים ממני בעברית. טוב, אז אני אשתדל. נכון שהפרשה הזאת היא קצת גם כן כבר מסובכת, אבל טוב, בעזרת השם אנחנו נשתדל. אז קודם כל, שלום לכל החברים, לכל החבר'ה שהם נמצאים בארץ, למשפחה, לכולם, ואני מקווה שבעזרת השם, שזה יעשה פרי. זה עכשיו אנחנו מדברים על פרשת תולדות. מהי פרשת תולדות? זה בעצם ש... אנחנו רואים שאברהם אבינו כבר היה לו שני בנים, ישמעאל ויצחק, ועכשיו יצחק בדיוק בפרשה הזאת הוא מתחתן עם רבקה, ורבקה היא כבר כמה שנים אין לה ילדים, ומה שמעניין לדעת זה שהקדוש ברוך הוא יש לו את הסיבות שלו. אנחנו כבר דיברנו בשיעורים אחרים, כבר דיברנו על עצם העובדה שיש ניסיונות בחיים. מה זאת אומרת שיש ניסיון בחיים? זאת אומרת שאנחנו לא מבינים, לא יודעים שזה ניסיון. רוב אנשים חושבים שהדברים שקורים לנו זה במקרה, חס ושלום, במקריות. ואנחנו יודעים שאין מקריות ביהדות, בתורה. הכל מתוכנן, אפילו אמר הבעל שם טוב, אם אתה רואה עגלון שהוא נוסע בדרך, והיו עלים שנפלו מהגג של של האוטו שלו, ובצורה שהעלה נופל ואיך שהוא נחת על הרצפה, כבר היה, זה היה המזל שלו, זה ככה היה מתוכנן, ככה רצה הקדוש ברוך הוא. יפה. ודיברנו על הניסיונות. מה זאת אומרת ניסיונות? למה הקדוש ברוך הוא מנסה אותנו? כן, טוב, אז אני בעצם נתתי דוגמה שהיא קצת לא רק אישית, אבל זה כמו שאנחנו אומרים, למשל בן אדם שהוא בצבא, בן אדם שהוא חייל, שיהיה חייל טוב, צריך לאמן אותו. וחלק מהאימונים הם אימונים קשים, ולפעמים קשים מאוד. עכשיו, בן אדם הוא רוצה להיות בצבא, יש אנשים שהם חיילים פשוטים, יש אנשים שהם רוצים להיות קצינים, ולהיות קצין זה כנראה שזה ייקח עוד יותר זמן ואימונים יותר קשים, וכן הלאה וכן הלאה, ועד שהוא כבר נראה שהוא כבר מוכן לקבל את התפקיד הזה עליו. מה עושה אותו קצין? זה בעצם הניסיונות שהוא עבר, זה המבחנים, זה הטסט. וככה הקדוש ברוך הוא מתנהג איתנו. אנחנו, יש לנו הרבה מבחנים בחיים. למה? כי אכפת לו מאיתנו. אם לא אכפת לו מאיתנו, ואני אתן דוגמה, אם לא אכפת לו מאיתנו, אז בעצם אנחנו לא צריכים מבחנים. ולמה אכפת לו מאיתנו? כי אנחנו בני ישראל. אנחנו, הקדוש ברוך הוא קוננו בני בכורי ישראל. אז ניתן דוגמה למשהו שקרה בבריאת העולם, ואנחנו נראה שבעצם קרה משהו, והקדוש ברוך הוא עם יצור כלשהו, העונש שלו שהיה בעצם שלא תהיה שום אכפתיות מהצד של הקדוש ברוך הוא לגבי יצור הזה. על מי אנחנו מדברים? אנחנו מדברים על הנחש, כן? טוב, העניין הזה של הנחש זה לא כמו שאנחנו רואים בסרט, שהיה נחש והיה אדם וחווה והתפוח. התפוח לא קשור בכלל. זה לא היה תפוח בכלל. אבל הנחש היה נחש. לא נחש כמו האחרון שאנחנו מכירים היום. הנחש של אז היה הולך, היה לו ידיים ורגליים. כן, היו לו, קוראים לו ככה. אבל בעצם הזוהר הקדוש אומר שהיה יצור שרחב על הנחש. טוב, בקיצור, אותו יצור שאנחנו קוראים לו נחש, הוא, הקדוש ברוך הוא, מה הוא עשה לו? מה הייתה, איך אומרים? העונש שלו שהקדוש ברוך הוא אמר לו, אחרי שהוא עשה מה שהוא עשה, הוא אמר לו,
עד גחונך תלך, כל ימי חייך, כן? ואפר תאכל כל ימי חייך. מה זאת אומרת? אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא הרי זן ומפרנס לכל. כן? כתוב בספרים הקדושים שהקדוש ברוך הוא זן מקרני, מבית סכינים. כן? אני יודע שזה קצת לא... כן? אבל זה ככה, קינים. קינים של, שיש בה על בעלי חיים, או שקנים שלפעמים בבית ספר הילד חוזר הביתה, פתאום נדבק בקינים בראש. אז גם הבית סכינים האלה, הקדוש ברוך הוא זן אותם, מפרנס אותם עד קרני רמים. כן, זה ה... איך קוראים לו? רינוסרוס. כן, זה הבהמה הגדולה הזאת. והקדוש ברוך הוא זן, הוא מפרנס לכל. כן, כמו שאומר הרמח"ל, אתם פעם ראיתם עורב שרוצה ללמוד מקצוע? אתם ראיתם פעם שחתול רוצה ללמוד ולהיות פרופסור? אתם ראיתם פעם כלב שרוצה להיות מהנדס? כן, ראיתם פעם פרה שרוצה להיות עורכת דין? אין כזה דבר. אלא מה? הם לא דואגים בכלל. כן, למה? כי הקדוש ברוך הוא זן ומפרנס לכל. אז מה היה העונש של הנחש? העונש של הנחש היה שבכל מקום שהוא הולך, הוא מוצא את האוכל שלו. עפר תאכל כל ימי חייך. זה עונש? תתארו לעצמכם שאתם כל שבוע ביום חמישי, לפני כן, זאת אומרת לפני הערב, יום חמישי אתם מקבלים צ'ק, כן, $5,000 בשבוע, ככה בערב אתם הולכים, עושים קניות, יש לכם הכל מוכן לשבת בלי לעבוד. זה בעצם העונש של הנחש. למה? כי הקדוש ברוך הוא רצה להתפטר ממנו. למה אנחנו כל כך צריכים להתפלל על כל דבר ודבר? מתפללים שהילדים יהיו מוצלחים, מתפללים שהאישה תהיה טובה, האישה מברכת בשביל בעלה שהיא מדליקה את הנרות, ואנחנו מתפללים בשביל הפרנסה, מתפללים בשביל החולים, וכל הדברים האלה שאנחנו עושים, בעצם אנחנו מתפללים, והקדוש ברוך הוא מה? הוא מתאווה, זאת אומרת הוא רוצה לשמוע את התפילות שלנו. למה? זה כמו בן ובת באים להורים, כן? תתארו לעצמכם, האבא לא, אף פעם לא שומע את הבן שלו או את הבת שלו אומרת, אבא תן לי בקשה, אני צריך $20 ללכת, אנחנו יוצאים היום עם הבית ספר, יש לנו אני לא יודע איך קוראים לזה, יציאה. אז האבא זה כיף, הבן, הבת, הילדים באים שואלים ממנו, זה התענוג. הלו, תתארו לעצמכם שהם לא באים לבקש אף פעם. איזה יחס? לא יחס, איזה מערכת יחסים זה? בין אבא לילדים, זה אין שום מערכת יחסים. לא מדברים, לא נותנים, לא מקבלים. אז איפה היחס? איפה המערכת? צריך לבנות אותה. אבל מה, כשהקדוש ברוך הוא רצה להתפטר מהנחש, שמה לו, עפר תאכל כל ימי חייך. אני לא רוצה אף פעם לשמוע ממך. זה בו חס ושלום, חס ושלום לא יבוא ולא יהיה. בן אדם אומר לבן שלו, או לבת, או שאני לא יודע למי אחר, הוא אומר, תראה, אתה כל כך עשית לי הרבה צרות בחיים. כמה אתה עולה לי? אתה עולה לי $30,000 בשנה? אני כותב לך צ'ק של $1,000,000 בשביל 50 שנה הבאה, ואני לא רוצה לשמוע ממך. אף פעם אל תבוא אליי. חס ושלום, חס ושלום. אנחנו רוצים שהילדים יבואו אלינו לדפוק בדלת כל פעם. אבא תן לי, אבא תן לי, אבא תן לי, אבא אני צריך, אבא קח אותי, אבא תבוא אותי, קח אותי, אבא אני... כן, זה היחס. ולכן, כשהקדוש ברוך הוא החליט לאנוש את הנחש, אמר לו, עפרתי, אני אף פעם לא רוצה לשמוע ממך. זה העניין של... כמה שאנחנו, הקדוש ברוך הוא מתאווה לתפילה שלנו. עכשיו, נבוא לעניין שלנו. בפרשת שלנו, ואלה תולדות יצחק בן אברהם, אברהם הוליד את יצחק. ויצחק בן 40 שנה בקחתו את רבקה בת בתואל, הארמי, מפדן, ארם, אחות לבן, הארמי, לא לאישה. יפה. עד עכשיו, כל השנים האלה שהם נשואים, אין להם ילדים. פסוק ממשיך. ויתר יצחק לאדוני לנוכח אשתו, כי עקרה היא. זאת אומרת, יצחק אבינו מתפלל לקדוש ברוך הוא, כי אשתו עקרה היא, לא חולה ללדת, כבר כמה שנים.
ויתר לו אדוני ותהריב כאשתו. יפה. אחרי כמה שנים, למה? כי הם שניהם, כל אחד תפס פינה, וכל אחד מתפלל בפינה שלו לקדוש ברוך הוא, מעומק הלב. הזוהר הקדוש אומר, הקדוש ברוך הוא מתאבל לתפילתם של צדיקים. מה זאת אומרת? שהתפילה הזאת היא מחיה ומאירה בכל העולמות. אנחנו יודעים ש... טוב, אנחנו מכירים ברמה שלנו, אנחנו מכירים את העולם שלנו. אבל באמת הזוהר הקדוש, כן? הוא מגלה לנו סוד שיש בעצם ארבע עולמות רוחניים. יש מה שנקרא אביה, מלמעלה כלפי מטה. א', אביה, א', זה עולם הצילות, ב', עולם הבריאה, י', עולם היצירה, ע', עולם העשייה, זה למטה פה אצלנו, כשאנחנו צריכים לעשות. אי אפשר, כשאנחנו רוצים לעשות איזה מצווה, בן אדם לא יכול לשבת ולחשוב, לעשות meditation, and think, and, ורק לחשוב, הנה אני עכשיו כאילו מניח תפילין. אין כזה דבר. אומר רבן איש חי, בשם רבינו רבי חיים ויטל ובשם אריזל, כן? שבן אדם צריך לו שלוש דברים כשעושה מצווה. מחשבה, דיבור ומעשה, כן? נחזור למה שאמרנו. אם כן, יש ארבע עולמות. יש עולם הצילות, יש עולם הבריאה, יש עולם היצירה ועולם העשייה. יפה. וכשצדיק מתפלל בצורה נכונה, אז הוא מאיר בכל העולמות. גם הרמח"ל מדבר על זה. הרמח"ל אומר, כשבן אדם, איש או אישה עושים מצווה, עושים את רצון הבורא, אז כל הבריאה עולה איתו. הכל מאיר פנים. הכל יפה. וכשהעולם, וכשבן אדם עושה חטא, עבירה, אז הכל נכבה, ויש חושך בעולם. זאת אומרת, זה לא טוב, זה נגטיבי. אנרגיה נגטיבית. ובאמת, אתמול ראיתי, מישהו שלח לי איזה קליפ, ואני רואה, פרופסור עושה ניסיון, לוקח שני צמחים באותו גודל ובאותו אגרטל, כן, באותו פח כזה קטן, והם קטנים. והוא, כל שבוע, הוא מצלם את זה, זאת אומרת, הניסוי עליה תוך חודש ימים. בהתחלה הוא מראה לנו בצמח הזה איך הוא מטפל בו יפה, והוא מדבר אליו יפה, והוא שם לו קצת מוזיקה, ואנשים חושבים שהוא משוגע, ורואים את התוצאה שאחרי חודש. ומולו גם כן צמח, אותו דבר בדיוק, אותו גודל היה בהתחלה, וכשהוא רוצה לתת לו מים הוא שופך, בצורה גסה מאוד מים. והוא אומר לו, כמה מכוער אתה צמח. אתה לא יכול להיות דבר יותר יפה, ואין לך ריח בכלל, ורק ירידות על הצמח הזה. מה קרה אחרי חודש, אתם חושבים? והמצלמה מראה, אותו צמח שקיבל אהבה וחום ומוזיקה, צמח יפה, נתפתח יפה. ואותו צמח שרק קיבל נגטיבי וחושך, וכללות פשוט נבל, כן? לא התפתח בכלל. היה גם כן איזה חוקר אחד יפני שעשה את זה גם כן עם המים. תיקחו שלוש טיפות מים, ואתם תעשו את זה בבית. תיקחו טיפה ראשונה, תדברו אליה יפה, שימו אותה בפריזר, דיפ פריז. תיקחו טיפה שנייה, סתם, ניטרלי, אל תגידו כלום, שימו אותה. ואת הטיפה השלישית, בכללות ובדברים לא יפים, כן? ושימו אותה במקרר. אחר כך צריך מיקרוסקופ. לראות הטיפ הראשונה שדיברנו יפה, וכמה מים חשובים לנו, וכמה דברים טובים עושים עם המים. הכוכב של הקריסטליזציון, כן, יצא יפה, ממש, יצא בצורה סימטרי ממש. והנקודה האמצעית, טיפה אמצעית, שסתם, אז היא גם כן סתם. סתם נמצאה ככה, אף אחד לא דיבר איתה, יצא משהו לא כל כך. והטיפה השלישית, שהיה כל מיני סיגופים וכל מיני דברים לא יפים, לא המשולש של ה... לא המשולש, אנחנו קוראים לזה, הכוכב,
שנוצר, אנחנו פה בקנדה, אנחנו מכירים את זה טוב, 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 הכוכב שנוצר מהקור לא יצא, יצא משהו אחר לגמרי, משהו עקום בכלל. נו, אז רואים. וזה באמת יש פסוק, אנחנו אומרים אותו, פעמים, או אנחנו אומרים אותו שלוש פעמים ביום. אנחנו אומרים את הקטורת, פעמיים בשחרית, לפני ברוך שמה, ואחד בסוף התפילה, ואחד במנחה. אנחנו אומרים, פתאום הקטורת כיצד, 368 מנים היו בה, 365 כמניין ימות החמה. מנה בכל יום, מחצית או בבוקר, או מחצית או בערב. ברף, אנחנו אומרים את סדר עבודה שהיה לכהן, שהוא היה עושה את הבשמים על המזבח. אז אם זה ככה, הקטורת הזאת, בסוף אנחנו אומרים, מפני שהכל יפה לבשמים. מה זאת אומרת שהכל? הכל, קוף ובלמד, הכל שיוצא מאיתנו הוא יפה לבשמים. מה זה בשמים? מאיפה הבשמים באים? מהצמחים. בן אדם מדבר יפה לצמחים, אז הם יפה, בגלל זה הכל יפה לבשמים. גם בצ'יינה עשו ניסויים, לקחו שדה אורז, ומהרגע הראשון ששמו בשביל לזרוע, ושמו מוזיקה עם רמקולים גדולים, נתן 60% יותר משדה אחר במקביל שלא היה לו כלום. לא התייחסו אליו, זרעו, באים, רוצים רק לקטוף. כן, אז זה דברים שעכשיו אנחנו באים לראות שבעצם הקדוש ברוך הוא מתאבל לתפילתם של צדיקים. עכשיו פה רואים, ויתר יצחק לאדוני לנוכח אשתו כהכרעי, ויתר לו אדוני וטהר רבקה אשתו. אשתו של יצחק אבינו קוראים לה רבקה, והיא בסופו של דבר מוכנה לדד, כמעט ללדת. מה כתוב? ויתרוצצו הבנים בקרבה. ותאמר אם כן למה זה אנוכי ותלך לדרוש את אדוני. מה זאת אומרת ותרוצצו הבנים מקרבה? אז רש"י אומר, מה זאת אומרת ותרוצצו? זאת אומרת על כוחך מקרא זה אומר דרשני, שסתם מה היא ריצה זו, וכתב אם כן למה זה אנוכי. רבונים דרשו לשון ריצה, כשהייתה עוברת על פתחי תורה של שם ועבר, יעקב רץ ומפרקס לצאת, עוברת על פתח של עבודת אלילים, עשיו מפרקס לצאת. מה זה? באמת היה לה משהו מאוד משונה. למשל, היא יוצאת בבוקר, רוצה לעשות קניות בסופרמרקט, אז היא עוברת ליד בית כנסת, והיא מרגישה שהתינוק רוצה לצאת. איפה? בגלל שהוא רוצה ללכת לבית כנסת. מה זה הדברים האלה? מה זה הסיפורים האלה? או אחרי בית כנסת, למשל, יש איזה כנסייה, לא עלינו, והתינוק רוצה לצאת, רוצה להיכנס לכנסייה, והיא לא מבינה. אם כן, כתוב, אם כן, למה זה אנוכי? מה קורה לי? למה כל הסופרנס? למה אני כל כך סובלת? סבלתי מספיק כל השנים האלה, בלי ילדים, עכשיו עוד? אז הוא אומר, ותלך לדרוש את השם. הלכה, רוצה לדבר עם הקדוש ברוך הוא, הלכה לישיבה של שם בעבר, שהם צאצאיו של נוח, וכבר למדו תורה. זה לא הזמן עכשיו לדבר על זה, אבל כבר הייתה להם תורה. התורה כבר ניתנה, והם למדו צאצאים של נוח. נוח הייתה לו את התורה שקיבל ממתושלח, מתושלח שקיבל למעלה כבר מאדם הראשון. טוב, אז תורה הייתה להם, והייתה ישיבה שבה למדו תורה, של נקראת ישיבה של שם בעבר, והיא נכנסה שמה להתפלל, לדרוש את אדוני. הקדוש ברוך הוא עונה לה, ויאמר לה השם, שני גויים בבטנך, את צריכה לדעת, זה לא תינוק אחד, זה שניים, יש לך תאומים, אבל התאומים האלה הם שני גויים, ושני לאומים ממעייך ייפרדו, ולאומי לאומי אמץ, ורב יעבוד צעיר. יפה. אז כבר, זה קצת מרגיע אותה. זה לא תינוק אחד, זה שניים. אבל אחד הוא רוצה ללכת לבית הכנסת, אחד רוצה לעשות עבודה זרה. זה מה שאומר לה, שני גויים מבטנך. לא גוי זה כמו הגוי הזה. אחר כך, וימלאו ימיה ללדת ונתומים בבטנה. יפה, תאומים בבטנה. ויצא הראשון אדמוני כולו כעדרת שיער, ויקרו את שמו, עשיו. הראשון שפורץ החוצה, כולו אדמוני, אדום, מה זה אדום? איך אומרים את זה בארץ? ג'ינג'י,
מה זה ג'ינג'י? יש לו דם אדום, האור לבן, והשערות אדומות, כן? והוא אוהב דם, כן? הוא צמא לדם. ואחרי כן יצא אחיו, וידו אוחזת בעקב עשיו. ואחר כך מי השני יוצא? יעקב, יעקב אבינו. הוא איש תם, יושב אוהלים, ככה כתוב. אז הצדיק הזה, מי קפץ לפניו? הרשע הזה. אתם תראו איך אנחנו יכולים להסביר את כל הלידה הזאת בזוהר הקדוש. אתם תראו דברים, כן, מעניינים מאוד. ויקרא שמו יעקב ויצחק בן 60 שנה בלדת אותה. יפה. עכשיו, היא מולידה את שניהם. אחד יצא ראשון, קוראים לו עשיו, השני יצא, כן, קוראים לו יעקב אבינו. יפה. עכשיו, אני לא יכול להמשיך להסביר ככה פסוק בפסוק, כי זה ייקח הרבה מאוד זמן, אבל אני אקח רק את הקטע הזה, ונשתדל להסביר אותו לפי הזוהר הקדוש. אז אמרנו שהקדוש ברוך הוא מתאווה לתפילתן של צדיקים. יפה. ויתר השם יצחק לנוכח אשתו. אמרנו, ויתרוצצו הבנים בקרבה, והיא באמת. אז באמת השאלות הן, מה עניין את רוצצות הזאת שהיה לרבקה בביתנה? ולמה היא הולכת לדרוש את השם? ומה העניין של הדיוק הזה שהקדוש ברוך הוא אומר לה, ויאמר לה, זה, כן, אנחנו לומדים את זה גם כן בגמרא, כשיש כזה דיוק לה ולא לאחר. תכף נראה. מה העניין ששני גויים בביתנה וכל הסבל שהיא סובלת? אז קצת הסברנו, אבל זה רחוק עוד מלהבין. אבל מה? עכשיו נבוא בעזרת השם בסייעתא דשמיא לבאר את השאלות האלו. רש"י כתב על ויתרוצצו, כשהייתה עוברת, אמרנו ליד בית כנסת, יעקב היינו רוצה לצאת. כשהיא עוברת ליד עבודה זרה, כן, אז עשיו רוצה לצאת. אבל לפי המדרש, המדרש אומר שרבקה בעצם, היא לא יודעת שום דבר מה שקורה לה בבטן עוד. כן? היא חושבת שאולי זה רק תינוק אחד. אבל זה נראה לה משונה, שאותו תינוק, אותו בן אדם, לפעמים רוצה להיכנס לבית כנסת, לפעמים רוצה ללכת לעבודה זרה, זה לא הולך. כן, זה איך אומרים? Split personality, how can, זה איך אפשר? זה אישיות חתוך לשתיים, אי אפשר. והנה, באמת, היא אמרה, ואם כן, למה זה אנוכי? ועל כן היא הלכה לדרוש את השם. ויאמר לה השם, ויאמר לה, אמרנו, זה דיוק. לה ולא אחר. מי זה אחר? בעלה, יצחק אבינו. יצחק אבינו, הוא לא בעניינים בכלל, הוא צדיק, הוא יושב באוהל, אוהל של תורה, ורבקה מסכנה סובלת. כן? עכשיו, מה קורה? אמר לה הקדוש ברוך הוא, הוא מדבר איתה הקדוש ברוך הוא, אומר לה, רבקה לי, את צריכה להבין מה קורה עכשיו. את יש לך תפקיד מאוד מאוד גדול. התפקיד שלך הוא כל כך גדול, ואת חייבת להחזיק מעמד בניסיון הזה. מה זה? איזה תפקיד? הוא אומר, הקדוש ברוך הוא, את הולכת לתקן את כל בריאת העולם. רבותיי, שימו לב, מה הולך להיות עכשיו כאן? מה זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא אומר לה, תחזיקי מעמד חזק? בבקשה ממך, רבקה, תחזיקי. למה? אנחנו מוצאים אותו דבר עם אברהם אבינו. אברהם אבינו, בניסיון האחרון שלו, העשירי, הקדוש ברוך הוא אומר שם בפרשה, איך הוא אומר, ויהי אחר הדברים האלה, והאלוהים ניסה את אברהם, ואומר לו אברהם, ואומר, ואינני, ואומר, קחנה את בנך את יחידך אשר אהבת את יצחק. אז מה אמרנו? קחנה את בנך את יחידך אשר אהבת את יצחק. למה קחנה? אין נא אלא לשון בקשה. למה מתבקש ממנו הקדוש ברוך הוא? למה הקדוש ברוך הוא צריך להתחנן לאברהם אבינו? אם זה ניסיון, מה אני צריך להגיד לבן שלי? תעשי לי טובה, תחזיק מעמד בניסיון הזה. אם אתה מחזיק מעמד, אני אתן לך אחר כך מה שאתה רוצה. קח דו בלנש. אלא מה? שזה היה תיקון גדול שהיינו צריכים לעשות, והקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נחזיק מעמד. אמרנו כבר בשיעור אחר, בשיעור קודם, אין הקדוש ברוך הוא מביא ניסיון על האדם אם האדם איננו יכול לעמוד בו. אין כזה דבר. עוד דבר למדנו, שבן אדם אם הוא מכניס את עצמו לתוך ניסיון, בוודאי שהוא מפסיד. זה לא נקרא ניסיון. זה בן אדם שהולך אחר הבחסד דזיר.
איך אומרים דזיר? זה בן אדם שהולך אחרי ה... אחרי כל מה שהוא רוצה, כן? למשל, בן אדם אומר, אתה יודע מה? אני אשים את עצמי בתוך ניסיון. אני אלך לקזינו, ואני בטוח שאני אחזיק מעמד לא לשחק. אם אתה כבר הולך, ואתה כבר רגיל ללכת לקזינו, ואתה, יש לך חולשה לקזינו, בוודאי שאתה טיפול בתוך הניסיון הזה, כן? אין לך שום צ'אנס להצליח. אלא מהו הניסיון האמיתי? זה שהקדוש ברוך הוא שולח לך ניסיון ואתה אין לך בכלל, זה בא בהפתעה ניסיון. כמו אברהם אבינו, כן? וירד אומר, ואומר אל אברהם, רק אחנת בנך את יחידך שערבת, ואלי הוא שם לעולה. אבל שם אומר לו, כחנה לשון בקשה. גם פה הקדוש ברוך הוא אומר לרבקה, תחזיקי מעמד, אני צריך אותך, את היחידה שיכולה לתקן את כל בריאת העולם. מי בראשית? מה זה? איזה מין דבר זה? אומר הזוהר הקדוש, אתם צריכים לדעת מה קורה פה. אנחנו נדבר עכשיו על דבר שאולי שמעתם, אולי לא שמעתם. אתם יודעים שיש גלגול בעולם. מה זה גלגול? הרי יש דין ויש דיין. זה אי אפשר להגיד שבן אדם יכול לעשות מה שהוא רוצה בעולם הזה. אומנם כן, הוא יכול לעשות מכיוון שיש לו בחירה חופשית. אבל זה כמו שבן אדם, סתם אני אומר עכשיו, הולך לסופרמרקט, והוא לוקח עגלה וממלא, ממלא, ממלא, ממלא. מה קורה אחר כך בחוץ? נכון, כשהוא רוצה בדיוק לפני שהוא יוצא החוצה, הוא צריך לשלם. בן אדם ככה, הוא יכול לעשות מה שהוא רוצה. הוא יכול לקחת מה שהוא רוצה, אבל בדרך החוצה הוא חייב לשלם. יפה. בן אדם, כשהוא נפטר, שופטים אותו. אם הוא עשה, למשל, 50%, 70%, 80% טוב מהנשמה שלו עבדה, עשתה הרבה מצוות, 20% שהוא עשה דברים פה ושם, הוא חייב, ה-20% הזה חייב לבוא בתיקון. אז הוא בא עוד פעם בגוף אחר. לפעמים זה מתגלגל בכמה דברים אחרים לגמרי. אני אתן לכם דוגמה. הבן איש חיים מביא את רבי חיים ויטל בשם האריזל. יש ארבע עולמות, כמו שיש ארבע עולמות שהם אביה, צילות, בריאה, עצירה ועשייה, יש גם כן, זה רוחני, אבל גם כן בארץ, יש לנו עולם, איך אני אגיד את זה עכשיו? Le monde inerte. Inerte זה כל האבנים, כן? אבנים, אדמה, זה עולם אחד. אחר כך עולם שני זה עולם הצמחייה. עולם שלישי זה עולם למונד אנימל, זה עולם הבעלי חיים. עולם רביעי זה עולם המדבר. דומם, צומח, בעלי חיים ועולם המדבר. והגלגול של הבן אדם, אז באמת שהוא מתגלגל, ולפעמים במקרה הטוב הוא מתגלגל בבן אדם. במקרה הכי גרוע הוא יכול להתגלגל לפעמים בדג, לפעמים בפרה, לפעמים בציפור, לפעמים בעץ, לפעמים בתפוח, לפעמים באבן. אומר הזוהר הקדוש, כן, הוא מביא דוגמאות, בן אדם שלא מפסיק לדבר על אחרים, מה שנקרא לשון הרע, הוא כל כך דיבר, עכשיו הוא צריך לשתוק, לסתום את הפה, אז הוא בא באבן. יש כמה הוכחות בזה בתנ"ך, זה לא הזמן, כי אני לא יכול על כל דבר עכשיו לפרש, אבל זה ככה הולך. עכשיו, אנחנו בעניינים של הגלגולים. צריך לתקן את חטא אדם הראשון. מה קרה? הקדוש ברוך הוא, כשהוא ברא את האדם, ככה מסביר הרמח"ל, רבי משה חיים יוצאתו, בדרך השם, וגם במסילת ישרים. אז הוא אומר, הקדוש ברוך הוא ברא את האדם וחווה, נתן להם בגן עדן, ואמר להם, הנה הכל שלכם, בראתי לכם עולם יפה. אל נא תקלקלו את עולמי. רק דבר אחד אני מבקש, יש עץ שמה, עץ הדעת טוב ורע, לא לגעת בו, לא לאכול בו. בסדר, לא לאכול ממנו, לא לאכול ממנו. בא נחש, שזה התפקיד שלו, הוא השטן, הוא יצר הרע, הוא מלאך המוות, אומר הזוהר הקדוש. ומה הוא עושה? הוא יודע שאם הוא ילך לאדם הראשון, הוא לא ישמע לו בכלל. מה הוא עשה? הוא אמר, אני אלך לאשתו. אשתו פטפטנית. והתחיל לדבר איתה לאט לאט. דיבר איתה, והוא דוחף אותה. אומר לה, הנה את רואה, את אמרת לי שהקדוש ברוך הוא המלאכים, אם אתם נוגעים עץ, אתם תמותו. הנה, את לא מתה. גם אם תאכלי מהעץ, את לא תמותי.
אז היא אוכלת. ואחר כך היא באה לבלם, אומרת, תראה, אני אוכלת, גם אתה תאכל. אתה לא תמות. אני לא יודע מי אמר לך את זה שאתה תמות. אז גם הוא אכל. וכל העניין הזה שאנחנו עכשיו עושים שבת, ועושים את הקידוש על הגפן, למען דאמר שפרי עץ הדעת היה גפן, אז מה הוא עשה? הוא בעצם אכל את הגפן, הסתחתה ונתנה לו את היין, לפני כניסת השבת. ואנחנו, מה אנחנו עושים היום את התיקון שלנו? אנחנו שותים, עושים את הקידוש אחרי שנכנס שבת. בגלל זה עושים קידוש בערב שישי. כן, כן, ביום שישי בלילה. אז אתם רואים, אנחנו מתקנים. יפה. מי חטא? הנחש חטא, חווה חטאה, ואדם הראשון חטא. עכשיו, מה אנחנו צריכים לעשות? אנחנו צריכים לתקן את זה. יש מה שנקרא גלגולים. מה זה גלגול? ריאנקרנציון. מה זה ריאנקרנציון? שבן אדם חייב לחזור ולתקן את מה שהוא צריך לתקן. אפילו אם חסר לו מצווה אחת, קטנטונת, הוא יחזור על זה. אין כזה דבר. הקדוש ברוך הוא, איך כתוב בפרקי אבות? כתוב, עין רואה והפנקס פתוח, כן? כן, הכל כתוב. אין שום דבר שכן, זה כמו שהיום אנחנו יודעים באלקטרוניקה, איפה שולחים היום יש מצלמות ושומעים הכל. אתה יכול לצלם בן אדם, אתה יכול לשמוע כל מה שהוא אמר ואתה רואה כל מה שהוא עושה. אין כזה דבר שאנחנו לא יודעים. הכל רשום בשמיים. אז אם זה ככה, אדם הראשון וחווה והנחש צריכים לתקן. יפה. אנחנו צריכים לדעת גם כן שמה שקרה בעצם זה שרבקה בהיריון. מי בהיריון שלה? יש לה את עשיו ואת יעקב. אומר הזוהר הקדוש, תראה, דבר מאוד מעניין. אם אתה תסתכל בפסוקים, כשאחרי שהיא הולידה, ואחרי שהם גדלו הילדים, יצחק אבינו אומר, הוא קורא לעשיו, לבנו הגדול, עשיו. הוא אומר לו, לך צודה לי צעיד, למען תברכך נפשי. הוא אומר ליצחק, יצחק אומר לעשיו שהוא צעיד, שהוא צייד גדול, והוא אדמוני, והוא אוהב דם, כן? אז הוא אומר לו, לך. תצודה לי צעיד, כך, וככה אני אברך אותך, אני אתן לך את הברכות, כי הוא היה, כן, עומד עמוד. וכתוב בפסוקים גם כן, באותה פרשה, שרבקה שומעת, איך היא שמעה? היא לא הייתה שמעה בכלל, היא הייתה במקום אחר. אלא מה אומרים בעל התורים, ואומר במדרש, השכינה באה לגלות לרבקה אמינו מה שאומר לקרוא. מה עומד לקרוא? שיצחק הולך לברך, לתת ברכות לעשיו, אוי ובוי, העולם הולך להיחרב אם הוא מקבל את הברכות. כי הרי מה הוא? הוא אונס, הוא שוחט, הוא הורג. אז מה קורה? אנחנו רואים בפסוקים שבאה השכינה אומרת לרבקה, את לא יכולה לחשות כזה דבר, מהר! קחי את יעקב בנך הקטן ותכניסי אותו שהוא יקבל את הברכות. לכאורה זה נראה כאילו שאנחנו גנבנו את הברכות מעשיו. זה כאילו שרבקה הולכת מרמה את בעלה יצחק שהוא יברך את יעקב. ויעקב מפחד, אומר לא, אני לא רוצה להיכנס. שמה יקלל, כן, תבוא עליי הכללה. ורבקה אומרת לו, לא, לא, לא. עליי קללתך בני. אין לך מה לדאוג. אתה לא מבין כלום. יש פה תיקון גדול לעשות. והיא מכניסה אותו, והיא הולכת, לפני שהיא מכניסה אותו עם האוכל שהכינה בינתיים שעשיו הלך לצוד, היא הלכה לקחה את הבגדים המיוחדים, מה שנקרא בגדי החמותות של עשיו. אתם תראו את זה בפסוקים. תפתחו, תראו בפרשת תולדות, ממש כל ההתחלה מדברת על זה. ותיקח את בגדי החמותות אשר לעשיו בנה, והיא שמה אותם על יעקב. אבינו ויעקב אבינו נכנס עם האוכל. ועכשיו יצחק מריח, הוא אומר מה זה? אני מריח ריח של גן עדן. מה זאת אומרת? מה פתאום ריח של גן עדן? וזה הבגדים האלה, למה שהיא תשים בגדים עליו? ויצחק אבינו אומר, הכל כל יעקב אדם ידי עשיו. אז בוא נבין, רבקה היא התיקון של חווה, היא הגלגול של חווה, באה לתקן את מה שקרה בבראשית. יעקב אבינו בא לתקן את
אדם הראשון. עשיו בא לתקן את הנחש. הוא הנחש. דרך אגב, צריך פה לציין שכשעשיו רצה לצאת, הוא קרא את כל, אני לא יודע איך אומרים בעברית, את כל הפנימיות של אמא שלו בפנים, למתחיס. קרא את הכל, הוא רצה להרוג אותה ממש, כי זה הנחש. והוא יודע שהיא בעצם באה לתקן. עכשיו, רבקה היא חווה. יעקב אבינו זה אדם הראשון. הנחש, עשיו הוא הנחש. עכשיו, מה קורה? היא שומעת שיש ברכות. היא חייבת לקחת את הברכות. למה? כי מה עשה הנחש? הנחש לקח מחווה את כל הברכות של העולם, והוא הכניס כללה לעולם. בגלל זה יש מוות. לפני החטא, אדם הראשון לא היה מוות. היה רק אור. תסתכלו. וילביש שם כותנות עור, כתוב בבראשית. בהתחלה, אדם וחווה היו אור. באלף, היה אור, ממש אור. אנרגיה, אור רק. ואחרי החטא הם נהיו אור עם עין, האור שלנו. אופק, לא רואים כלום יותר. אבל בשם כותנות אור, מה קרה? העין התחלף עם האלף. אבל לפני זה היה קור, היה עולם של אורות. לא היה מוות. בא נחש, והוא מקנה באדם באשתו, והוא הטיל בזוהמה. והוא הביא עליה את הכללות. והכללה הלכה לחווה כשהוא נתן מחווה לאדם הראשון. כשהוא אכל, הוא גם כן אכל את הרעל ונכנס מוות לעולם. לפני זה לא היה מוות. מה עושה עכשיו רבקה? היא לוקחת בחזרה, היא לא גונבת, היא לוקחת מה שהיה שלה. היא לוקחת מעשיו בחזרה את הברכות שהוא גנב ממנה בבראשית. עכשיו תראו דבר יפה. אם זה ככה, למה חוזר אדם הראשון בתור יעקב אבינו? אם בבריאת העולם היה אדם הראשון וחווה, בגלגול שלהם צריך גם כן שיהיו זוג, בעל ואישה. אבל פה אנחנו רואים שזה רבקה האימא, והבן הוא יעקב, ושניהם רבקה בא לתקן חווה, ויעקב בא לתקן את אדם הראשון. אז למה הם לא כמו בעל ואישה? אז תראו דבר יפה, מקסים, אומר הזוהר הקדוש. אתם ראיתם פעם שבעל יקבל פקודות מאשתו, כמו שרבקה מדברת את יעקב? היא אומרת, רבקה אומרת ליעקב, שמע בקולי, לאשר אני מצווה אותך, זה ציווי, ותיכנס, תיקח את האוכל לאביך, למען יברך אותך. מי יכול ככה לדבר עם אשתו? אין שלום בית פה. אתה יכול להגיד לאשתך, אני מצווה עליך? אוי ובוי. אלא מה קורה כאן? אמא והבן. הבן, יעקב אבינו, הוא חייב לשמוע בכל אמו. זה מצוות כיבוד אביהם. אז מה קורה? אז יעקב אבינו נכנס, והוא מקבל, הוא נותן לאביו את האוכל, ובאמת, באמת, כשהוא נכנס, האבא יצחק אומר, היי, מה זה? כל יעקב עדיין ידע סב, אבל ריח גן עדן, למה גן עדן? כי עשיו, אותו יום, כל פעם שהיה הולך לצוד, היה שם עליו את הבגדים של מי? של אדם הראשון. מה זה? מה פתאום עכשיו? מאיפה בא הבגדים האלה של אדם הראשון? הוא אותו יום שהוא קנה את הבכורה, זה גם כן עניין אחר, לא עכשיו, הוא הרג את נמרוד שהיה מלך, ונמרוד הוא לקח, גנב את הבגדים של אדם הראשון שהיו שהתגלגלו בבני נוח, והוא גנב אותם. בא עשיו, והוא ראה את הבגדים האלה על נמרוד, והוא הבין את הסוד שלהם, כשאתה לובש אותם, כל החיות באות משתחוות אליך. כן, שכל החיות באות משתחוות אליך, הוא הלך, הרג את נמרוד, וגנב את הבגדים. או, אם זה ככה, עכשיו אנחנו מבינים, רבקה יודעת שהיא התיקון של חווה. והיא מכניסה את הבן שלה, שהוא יעקב, שהוא בעצם אדם הראשון, לקבל את הברכות שנגנבו בבראשית, שהנחש הטיל זוהמה בה, שהוא לקח ממנה את הברכות. ועכשיו, מה היא עושה? היא הולכת לוקחת את הבגדים של אדם הראשון. וכשהוא נכנס, אומר יצחק, אבינו, זה ריח גן עדן. או,
עכשיו חזרו לגן עדן, נסגרה מעגל. אנחנו חוזרים בחזרה בהיסטוריה לגן עדן. אתם רואים מה שקורה? שזה דבר מפליא. איך שהקדוש ברוך הוא עושה, איך שבעצם כל הדברים האלה מתגלגלים בצורה למופת. כל חלק חוזר למקום שלו. חווה נתגלגלה בחזרה, אפילו הנחש שהוא נכנס בתוך חווה. איתי בזוהמה, ככה אומר הזוהר הקדוש. כן, אנחנו נסביר בפעם אחרת מה זאת אומרת ומה הוא עשה, כי הבן שיצא מזה, זה הבן הראשון, זה קין, כן? שהוא הרק את אבן, מה פתאום שהבן של אדם הראשון, יציר כפיו של הקדוש ברוך הוא, טהור יוצא מטהור, פה אנחנו רואים טמא יוצא מטהור, איך רוצח יוצא מבן אדם כל כך קדוש כמו אדם הראשון? טוב, אנחנו נסביר את זה בפעם אחרת, אבל כאן, בינתיים, הנחש נכנס בחווה והטיל בזוהמה, עכשיו מה היא צריכה לעשות? להוציא את הנחש ממנה, בגלל זה הנחש היה בתוכה, ועכשיו הולידה אותו החוצה, וזה גם כן מוסר גדול יש פה, מאוד, מוסר גדול. למה יצא ראשון עשיו, אם הוא יצר הרע, אם הוא הנחש? כי אנחנו צריכים לדעת, כל דבר שאנחנו עושים רבותיי, הנחש לפנינו. לפעמים אפילו במצוות, אנחנו רואים, בא הנחש, הוא מה עושה? יש עבירה, והוא כאילו מקשט אותה מבחוץ כמו שהיא מצווה, ובעצם נופלים בפח ורואים שזה עבירה. ותמיד, איפה שאנחנו לא נלך, יש תמיד, זה עבירה. כן, הוא, כי הוא נמצא לפנינו. הוא תמיד שם לך את המקל בגלגל, הוא רוצה שתיפול. כן, אני פעם אחת נתתי דוגמה בצרפתית, למשל, אפילו הבעל אומר לשתו, האישה אומרת לבעלה, תעשי טובה, לך לסופרמרקט, הנה הכנתי לך רשימה. נו, מה קורה? אנחנו יודעים, הבעל חוזר הביתה, חצי מהדברים שאשתו ביקשה, הוא לא הביא, והחצי השני, הוא בכלל, זה דברים אחרים לגמרי, הוא קונה מה שבא לו. למה? כן, זה יצר הרע, הוא נכנס בתוך השלום בית, בעבודה, בין בחינוך של הילדים, איך אומרים, חמתו וחמיו, תמיד, היצר הרע מקדימה, צריך מאוד להיזהר עליו, להסתכל תמיד מה אנחנו הולכים ואיפה אנחנו הולכים. וככה בעזרת השם אנחנו הבנו את התיקון, משהו הזוהר הקדוש מסביר לנו שהדברים חוזרים לתיקונן. אז בעזרת השם יזכה אותנו חוש בחור להגיע לתיקון שלנו, ואני מקווה שמאוד נהנתם, ובעזרת השם אני מבקש מכם להעביר את זה הלאה, כמו שאומרים לשתף, שבעזרת השם אולי כן אנשים יבינו בצורה יותר ברורה את הדברים. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.